אמיתי, מתאים. קצת הראל סקאט, קצת כזה, לא? אני בהלם טוב. אם אני הולך ככה עם הפאה הזאת, שהיא די מגניבה, מאמינים לי? סליחה, זה לא הצבע שלך. זה הצבעים שלי, זה שיער לקחתי מהשכנה. תחזיר לו את השיער, זה ממש לא נעים. מאיפה לקחת את השיער? מהשכנה. היא יודעת? תחזיר לו את השיער. של מי השיער? מה של השכנה? מה? של מה? כאילו, איך? תלשת? מה? בלילה? למה? היא מעריכה שיער, היא באה אליי, אני חותך, ואני עושה מזה שיער. אשתך לא מקנה שאתה לוקח מהשכנה וממנה נגיד? לא, היא דווקא חברה של אשתי. רגע, אז מה השכנה? שערות שלה. בדיוק. מה קורה בבניין הזה?